שלום לכל הצופים והצופות. אני בר זהבי. אני גר בישראל. אני כמעט בן 14. ופתחתי משתמש ביוטיוב היום. למה פתחתי משתמש ביוטיוב? פתחתי משתמש ביוטיוב כי קודם כל האתר הזה מאוד מעניין. אני רואה שלכל אחד, כל אחד יכול להתפרסם ממנו, אם זה בישראל, אם זה בבית ספר שלו, אם זה בעיר שלו. אני רואה שלמשל לחבר שלי יש 300,000 צפיות בסרטון. אז זה לא שווה ש300,000 אנשים יצפו בך, אם זה בישראל, אם זה בארצות הברית, כדאי, למה לא? במה הסרטונים שלי עסקו? כמה תשובות. א', רוב הסיכויים יהיו על האייפוטאץ'. האייפוטאץ' זה המכשיר שיש לי, כפי שכאן כולכם מכירים אותו, או שאתם מכירים את האייפון שהגיע לאחרונה לישראל, ואם יצא לי גם עליו אני אעשה סיכויים או השוואות בין אייפון 3GS לאייפון 3G, וגם השוואות בין אייפוטאץ' 3G לאייפוטאץ' 2G. מה עוד? וזה רוב הסרטונים שנעשה. יהיה עוד סרטונים שנעשה על מחשבים בעלי מערכת Windows 7, או על מחשבי Mac, מחשב Mac שכנראה אני אקבל בקרוב. אז ככה, אני גם מבין מאוד בפלאפונים, אז כנראה שאני אעשה גם סיפורים על פלאפונים, אולי על ה-N900, פלמפרה, HTC AC2, ואולי על הנוקיה 5800 אקספרס מיוזיק, זהו הסיכויים שאני אעשה, הסרטונים. אני מקווה שהכרתם אותי טוב ותמשיכו לצפות בסרטונים שאני אעשה. ביי ביי.